איך תוכלי לשמור על עצמך בחופש הגדול כשילדים בבית ואנחנו לא ממש בשגרה ולפעמים לא מצליחות לעשות את האימונים ולאכול את התזונה שאנחנו אוהבות ורגילות שעושה לנו טוב? אז הנה כמה טיפים שלי. נועל מקוצר של האימונים, לעשות סט אחד או שתיים במקום אימון מלא כבר יעזור לך להרגיש טוב, טוב עם עצמך. יש בתוכנית אימונים של 6 דקות, תוכלי לבחור אותם ולעשות אותם במקום אימון מלא של 20 דקות אימון כוח, או לפצל את האימון כוח למקטעים ולעשות בוקר או בערב, מתי שנוח לך ויהיה לך את הזמן. אפשר לקום כמה דקות קודם ולעשות את הדברים שעושים לך טוב, לא תמיד זה מתאים, כי שנת הלילה זה גם משהו שמאוד מאוד חשוב. משחקי כושר עם הילדים, לחשוב מחוץ לקופסה ולשלב את התנועה במהלך היום עם הילדים בהצלחה.